חברת Earth & Bud The Box קיימת כבר משנת 2003 והוקמה על ידי זוג אחים, דוברומיר ודוברב קמן. בסיס החברה ממוקם בעיר הקיץ ורנה. זוהי העיר השלישית בגודלה בבולגריה ושוכנת לחופו של הים השחור. כאשר זוג האחים עבדו בשנים שלפני כן בתחום האודיו המקצועי לברודקאסט, עד שיצאו לדרך עצמאית. כיצד זוג האחים מבדלים את עצמם משאר אין ספור החברות בשוק, הם שמים את העיצוב והגימור הסופי במקום הראשון, מבלי לפגוע באיכות הסונית הסופית ושימוש ברכיבים מיוחדים לגימור ולבנייה. כבר ב-2009 הכרנו את החברה עם דגם הטרה אליי, זוג רמקולים עדפים בעלי תיבת מתכת עגולה ועיצוקה מאלומיניום, פאנל קדמי מעץ עליו ממוקמים הדרייברים, גימור עם שימוש בלקה מתחום הרכב, איתורי מתכת שנחתכו ב-CNC ועבור פוליש ידני, ואיתור באור עבור ציפוי פנים הפורט לבס. מעבר למראה המרהיב של הרמקולים, הם התאפיינו באיכות קול מצוינת שהסביעה את הדרישות שלי, ולכן הם הוקמו לאורך מספר שנים בכבוד, בסלון שלי עבור הזנה למוזיקה וקולנוע ביתי. רוב הרמקולים מבית החברה בעלי תיבה עגולה ממתכת. שימוש בתיבה כזאת עוזר לצמצם גלים עומדים, בדומה למה שחברת מורל עושה עם דגם הפאט ליידי. הבעיה שעיצוב כזה יוצא דופן לא תמיד מקובל על הלקוחות, וכך נולד הרעיון להוסיף לפורטפוליו המוצרים של החברה גם רמקולים עם תיבה קופסתית. כאשר סדרה זו של רמקולים נקראת בוקסר ומורכבת כיום מזוג דגמים HM0.4, אשר מהווים את הדגם הבכיר עם תג מחיר שמגרד את ה-$2,000 מלמטה, ואת ה-SM0.5 שלפנינו, בעל תג מחיר נוח יותר. ה-SM0.5 אינו רמקול 2-way, בעל וופר בגודל 5 אינץ', יחד עם סילק דום טוויטר בגודל 1 אינץ', בייצור איטלקי. שני הדרייברים מגיעים עם גריל שלא ניתן להסרה. תיבת הרמקול מצופה אור, המחברים מוזהבים, פאנל קדמי מאלומיניום או עץ, פירץ' לבחירתכם, ואין ספור של גימורים להתאמת הרמקולים לחלל ההזנה. הרמקולים מגיעים עם רגליות אלומיניום מסיביות, כשכל רגל מגיעה עם קפיץ משלה עבור שיקוך. זה יתאים להתקנה שולחנית. אם תתקינו את הרמקולים על סטנדים, ניתן להסיר את הרגליות. אם תשאלו מה זה הפאוץ' הקטן הזה מאחורי הרמקולים, זה נועד על מנת להכניס את שאריות כבלי הרמקולים בפנים, עבור אסתטיות גבוהה יותר. אני מראש משחרר כאן התנצלות לכל אלו אשר מצפים לראות הרבה מלל על אלבום מובק עם מוזיקת מעליות שאף אחד לא שומע מעבר לבחינת רמקולים, כי כאלו לא נכנסים אצלי לרשימת האשמה. מה כן נכנס? קולצ'ור, אלבום הסטודיו השני של קבוצת מיגוס, עם הופעת אורח של גוצ'י מיין, די-ג'י גלד ואחרים. מהווה את אחד מאלבומי ההיפופ הטובים ביותר שיצאו עד כה בשנת 2017, עם לעיתים כמו סליפרי או טי-שירט. משמעויות עמוקות לחיים לא תמצאו באלבומים הללו. מה שכן תמצאו זה קצב טוב וקליט, בסים בריאים וכימיה טובה בין כל חברי הקבוצה. זהו אלבום עם הרבה כיף, כזה שכל בן 10 ומעלה מכיר ומזמזם. אחד האלבומים הנשמעים ביותר בחדרי כושר בארץ ובעולם, ואם תשלפו את האוזניות מכל תיכוניסט, כנראה שזה גם מה שהוא שומע באותו רגע. לא ציפיתי שה-SM0.5 יצליחו להתמודד עם האלבום. בכל זאת, כמות הבאסים כאן גבוהה, ולא כזאת שדרייבר בגודל 5 אינץ' יכול לשחזר בצורה משכנעת. אחרי שלחצתי על פליי, דבר ראשון קמתי לוודא כי זוג הסאבים באמת קבועים, כי כמות הבאסים כאן הייתה הרבה יותר גבוהה מהמצופה. לא כזאת כמו של רמקולים רצפתיים עם 5 דרייברים של 8 אינץ', אלא כזאת מכובדת, מנומסת ומדויקת. הווקל נשמע ברור וטוב, כנ"ל גם עם עמיד, ופשוט נהניתי מהמוזיקה. אשתי אמנם לא רצה מהמטבח ואמרה איזה טוב שומעים, אבל זוג הבנים שלי כן רצו לסלון והתלהבו איך פתאום הם שומעים את האלבום בצורה הרבה יותר טובה ממה שהם רגילים עם הרמקולים שלהם למחשב. עבור קולנוע ביתי אני צריך בס שובר רצפות, כזה שעולם בבטן במקצב קבוע, כזה שיוזם הודעות בקבוצת הוואטסאפ של הבניין בו מבקשים ממני להוריד את עוצמת השמע. סרטי דרמה, קומדיות משפחתיות, הצחקתם אותי. סרטים כאלו אני שומר לטיסות או בהמתנה לרופא. תגידו מה שתרצו על The Fate of the Furious. הלילה דלילה, הסצנות מגוחכות, אבל זה סרט עם הרבה כיף, וכזה שמכיל פסקול תובני אם תעיזו להעלות קצת יותר מהרגיל את עוצמת השמע. סצנת המרוץ בקובה, איתה הסרט נפתח, מהווה דוגמה מצוינת. עם מנועים ששואגים כל מספר שניות, שימוש בנוס צווחני עבור העלאת המהירות, וסיום הסצנה על ידי פיצוץ גדול ומכונית עטופה באש שמתעופפת כמה עשרות מטרים באוויר עם קהל צוהל ברקע.
לא סתם אני מצויד בזוג סאבים במערכת, וכששילבתי את הסאבים ביחד עם ה-SM0.5 לאחר חיול קל, כמעט והגעתי לנירוונה. הסאבים לקחו את המטלה התובנית של הפקת הבאסים, ול-SM0.5 רק נותר להפיק את תדרי ה-80 הרץ ומעלה. התוצאה הסונית הייתה מצוינת, לא כמו שימוש ברמקולים רצפתיים מרובי דרייברים, אלא בצורה יותר מעודנת ומדויקת. כן, מדויקת, זוהי המילה המתאימה ביותר לתיאור חוויית ההזנה. ללא שימוש בסאבים, כאשר ה-SM0.5 מטפלים בכל התדרים, לא תוכלו להגיע לעוצמת שמע ממש גבוהה, משהו כמו ברמה של קולנוע, מבלי לשמוע מעט עיוותים. בכל זאת, דרייבר בודד של 5 אינצ'ים. אבל אם תשמרו על עוצמת שמע נורמלית פלוס, וכזאת שלמעשה איננה גבוהה יותר ממה שאנשים נורמליים מאזינים בבית שלהם, ה-SM0.5 יצליחו להתמודד עם מה שתנגנו דרכם. הכתבה הזאת עולה לאוויר לאחר כמעט 3 חודשים של שימוש ברמקולים. זהו פרק זמן מספיק ארוך בהם הרמקולים כבר סיימו בחינה מדוקדקת, ויותר עברו להיות כאלו שמנגנים כל מה שעובר דרכם בצורה מענה, מדויקת ועם אסתטיות שגורמת לכל מי שעובר לידם לעצור לכמה שניות ולהסתכל עליהם מקרוב. נכון, הם מעט יקרים, דורשים עוד סטנדים אם תרצו לשים אותם בסלון, ועדיין אין נציגות בארץ למותג. אם אתם מחפשים רמקולים מרובי דרייברים עבור האזנה ב-120 dB, יש הרבה חברות אחרות שיענו על זה. אם אתם מחפשים רמקולים שנראים מנומסים מבחינת מראה ולא אגרסיביים, כאלו שמספקים חוויית האזנה כיפית, או פשוט בא לכם לצאת מהעדר שקונה פיוניר, פולק אודיו, קליפס או אלאק, תבחנו את ה-Everfin Body Box, יתכן ותמצאו מה שחיפשתם.